אהלן, אני ערן, הבעלים של סברה גיר, וזה התיק סימפוני, תיק שתכננו אותו במיוחד לאנשים שמסתובבים הרבה, צריכים לקחת איתם הרבה דברים ביום-יום, ועדיין רוצים לזוז מהר, רוצים שיהיה הכל נוח ונגיש לתפעול, שיהיה כמה שיותר קומפקטי ונוח על הגב. יש כמה צבעים, יש כזה, יש כזה, יש כזה, ויש גם את מה שיש לנו פה חום, ככה שכל אחד יכול לבחור את מה שטוב לו בעין ומה שמתאים לו לסטייל וליום יום. טוב, יאללה, כמה דברים על התיק. קודם כל, מתי שמורידים כתפייה אחת ומביאים את התיק קדימה, ואני אתנגש במיקרופון, יש כמה תאים נגישים שמאוד מאוד נוח לגשת אליהם בלי להוריד את התיק בכלל מהגב. התא הקדמי, פצצה לארנק, לטלפון, למשקפיים, למפתחות, יש לו כזה עם רצועה. אפשר לגשת לתא המרכזי שהתיק עדיין על הגב, להוציא נגיד את המצלמת גופרו שלכם, או משהו אחר. ויש גם את התא הזה של הבקבוק. עכשיו תראו, זה תא יעיל לבקבוק. זה בקבוק נלג'ן של ליטר. הוא יחסית כזה גדול. הוא יושב פה בכיף. מגיע עד הסוף, יושב כמו שצריך, לא הולך לשום מקום, ונוח להוציא אותו, נוח להכניס אותו גם עכשיו, שהתיק מלא, כן? נראה לכם עוד בקבוק. זה בקבוק של 2 ליטר. יושב בפנים פצצה, לא מתנדנד ולא הולך לשום מקום. יש את אותו תא גם בצד שני. עכשיו, למה זה חשוב? תראו, קודם כל, אם הולכים לאיזה טיול עם התיק הזה, טיול איזה פעילות אאוטדור, אז זה ברור שאם שמים פה בקבוק ופה בקבוק, ששני ליטר, אז יש לכם מלא מים, אתם יכולים לעשות אחלה מסלול. אבל גם מתי שמסתובבים בעולם, גם באזור אורבני, אם זה עבודה או אם זה טיול, לפעמים הולכים לאיזה מקום ומקבלים איזה בקבוק מים בצורה הזיה שלא בא בטוב בשום מקום בתיק. אז מתי שיש כאלה כיסא צד גדולים שיכולים לאכול כזה דבר, כמו בקבוק 2 ליטר, הם יכולים לקבל כמעט כל בקבוק מוזר שתקנו בסיבובים שלכם בעולם. זה אחלה, זה מאוד מאוד נוח. הלאה. התיק, הרוכסן שלו מגיע, של התא המרכזי מגיע מכאן עד לכאן. למה זה נוח? מעבר לזה שכל התא המרכזי נפתח ואפשר לגשת להכל, אפשר גם לגשת למקומות ספציפיים בתיק. כמו שהראיתי לכם קודם, אפשר לפתוח כאן ולגשת למה שיש לכם פה בצד. פה עכשיו שמתי פה מצלמת גופרו קטנה. אפשר לקחת את 2 הרוכסנים, להביא אותם לצד השני, ואופה, להגיע לציוד הקלטה פה שתקעתם בתחתית של התרמיל. או שאתם יכולים לבוא לפה למעלה, ולפתוח רק את האזור העליון, לגשת לעתים שלכם באורגנייזר השקוף, או ללפטופ, להוציא ולהכניס. יאללה, בואו נפתח את התיק. אז קודם כל, באמת אפשר לגשת ככה לתיק, הרוכסנים לא רצים עד הסוף. אם אתם פותחים את זה עד לכאן, זה די נשאר ככה. יש כאן תא אורגנייזר שקוף, זה פשוט תא, בלי מחיצות או כל מיני כאלה קטנים, קשקושים שצריך כל הזמן לסדר בפנים ואז להוציא, וזה נורא מעצבן. פשוט לוקחים את כל הדברים, את העטים שלכם, את האוזניות, את המתן של הטלפון, מה שאתם צריכים, זורקים לבפנים, ובגלל שזה שקוף, אין בעיה לגשת להכל. אתם רואים את זה במצלמה? כן, נכון? שקוף, רוכסן, רואים בדיוק מה לוקחים, הנה האוזניות שלי, איזה כיף. הלאה, בואו, יודעים מה? בואו, אני אתחיל להוציא דברים. התא המרכזי יש לו הרבה מאוד חולה, זה תיק שהוא יחסית צר וקומפקטי, אבל הוא בנוי בצורה כזו שהוא יכול להכיל המון, בפרופורציות שלו ובסידור. אין כיסים שלוקחים, שהם ממוקמים אחד מול השני, ומתי שאתם ממלאים אחד אז זה לוקח מהתא השני. הוא בנוי, הוא תיק קטן שבנוי מאוד מאוד יעיל. אז במבנה יחסית קטן אפשר לדחוף הרבה מאוד ציוד בצורה נוחה שאפשר להגיע אליה. טוב, פתחתי ככה. קודם כל האזור הזה פנוי, אז אתם מבינים שאפשר לשים פה אפילו עוד ציוד.
זה קופסה קטנה שאני משתמש בה לשים מיקרופון, יש לי פה איזה רמקול, אני סתם כאילו מראה לכם פחות או יותר נפח. איזה מכשיר הקלטה, מצלמת גו פרו, פה יש לי בלמטה, אפילו לא מגיע לתכולה של שער התרמיל, יש לי פה סופט של גדול. עכשיו קיץ וחם רצח, שמתי את זה רק בשביל שתראו שזה יכול להכיל את זה. זה סופט של גדול, אפילו עם כובע, אין לו בעיה להיכנס לפה לתיק, בלי לחסום פה שום דבר. עכשיו כאן, תראו, נפתח את זה לגמרי, את כל התא, שתוכלו לראות יפה. התא נפתח לגמרי, אז גם יש גישה להכל, וגם מתי שאתם אורזים את התרמיל, אתם יכולים לשים אותו ככה, בצורה כזו פתוח, לארוז את הכל, לשים את כל הדברים, ולסגור. וופ, הרבה יותר נוח לארוז ככה, והכל יושב מסודר. פה, בתוך התא המרכזית, צמוד לגב, יש לכם שתי מחיצות. מחיצה אחת אלסטית, כזו, מתרחבת, עם נפח, ומאחוריה יש את התא המרופד של הלפטופ. עכשיו, התא של הלפטופ וגם המחיצה הזאת לא מגיעים עד תחתית התרמיל. זאת אומרת שמעבר לזה שהתא של הלפטופ מרופד, יש לכם עוד הגנה ממתי שאתם שמים את התיק על השולחן או על הרצפה. זה לא הלפטופ זה שחוטף את הפצצה, כי הלפטופ מוגבע. טוב, אז התא הזה של המחיצה הוא לדברים בגודל בינוני שרוצים לשלוף מהר, בלי כאילו לפרק את כל התכולה של התרמיל. כמו לדוגמה, מחברת, או את המטען ואת האכבר של המחשב. מה עוד יש לי פה? יש לי פה עכשיו סתם לדרמן. אבל זה הרעיון של המחיצה הזו. אפשר גם לשים פה ניירת. פה יש לנו את התא המרופד של הלפטופ. מתאים כמעט לכל המחשבים של 15 אינץ', ברור ש-14 ו-13 ייכנסו. חלק מהמחשבים של ה-17 אינץ' גם ייכנסו, אבל לא כולם, כי עיקרון זה תוכנן עד 15 אינץ'. זה לפטופ. איפה נשים? פה. אני מאחורי הלפטופ אוהב לשים כל מיני ניירת שלי, חשבוניות וכל מיני קשקושים, סקיצות. אפשר גם לשים את זה במחיצה הזו, האלסטית. מה עוד פה? יש פה, אם לוקחים את התיק לאיזה פעילות אאוטדור ולא אורבנית, אפשר לשים פה שקית שתייה. יש פה כזה לולאה קטנה שאפשר לתלות את השקית שתייה, ואפשר או פשוט לשים אותה בתוך התיק, בלי שום תא מוגדר, או לשים אותה במחיצה הזו האלסטית, זה בנוי גם לשקית שתייה. מפה יש יציאה לצינורית, בואו נראה, אתם רואים את האצבע? יש יציאה גם מצד ימין וגם מצד שמאל, ומעליהם, יש מין כמו עוד חתיכה של בד שהיא כמו מין גג כזה. יש לזה שני תפקידים. גם אם יורד קצת גשם או קצת טפטוף, אז שהמים לא יבואו דרך החור של הצינורית של השקית שתייה ישר לתוך הלפטופ שלכם. זה מגן על התכולה של התרמיל. וגם אם אתם מוצאים את השקית שתייה, אז היא תצא או לצד ימין או לצד שמאל, לפי הבחירה שלכם, אבל לא תבלוט לכם ככה למעלה ותציק לכם בצוואר. מה עוד כאן בחזית של התיק? נראה לי זהו. תשמעו, כל המבנה של התיק הוא מבנה מאוד מאוד איכותי מבחינת החומרים שלו. הבד המרכזי של התיק זה קורדורו 500 מצופה. זה בד סופר חזק, סופר איכותי. גם בחוץ זה הבד הזה וגם הבדים הפנימיים זה הבד הזה. זה אומר שהתיק יחזיק לכם הרבה מאוד זמן, הרבה מאוד שנים וייתן עבודה. רוכסנים, כל הרוכסנים YKK גדולים ומסיביים. שהרוכסן המרכזי, של התא המרכזי זה רוכסן YKK מספר 10, אם זה אומר למישהו משהו, זה רוכסן מאוד מאוד גדול, מאוד מאוד חזק, גם עמיד לעומס ולמאמץ, זה אומר שזה יחזיק לכם הרבה מאוד זמן, הרבה מאוד שנים מעמד, וגם מתי שהתיק מפוצץ, אז הפעולה שלו חלקה. זאת אומרת, העומס של התיק לא כזה מכסח אותו והרוכסן לא יכול לזוז. זה רוכסן שבנוי לזה. יאללה, הגב של התיק. יש לכם פה שתי כתפיות, שעבדנו המון על התכנון שלהם, הן כתפיות מרופדות ומעוקלות, אבל העיכול שלהם והרוחב שלהם הוא מיוחד, הם בעצם בגבול של בין להיות תיק שהוא עדיין יומיומי וכליל ולא חונק אתכם ודובה כזה, אבל עדיין לשאת את המשקל בצורה מאוד מאוד טובה. זה עובד אחלה עם הכתפיות האלה והן לא קופצות לתוך הבית צ'כי, יש להם פה עיכול מיוחד שתומך בזה. יש לכם רצועת חזה, שאם מתי שאתם סוחבים משקל יותר גבוה היא מאוד מאוד עוזרת.
והיא גם מתנתקת. אתם רואים את הסוג הבזם הזה? בואו נראה. יכול להיות שהם רואים שם במצלמה. זה סוג הבזם משני חריצים, שאפשר להוציא את הרצועת חזה, מתי שלא רוצים, מתי שהוא מיותר, אותו בנראות, היא לא באה לכם טוב. לנתק אותה, לשים אותה בצד, לשמור. פה יש כזה מעבר לידית של הטרולי. זה אחלה מתי שאתם בנסיעת עסקים או מתי שאתם בטיול. שמים את התיק ככה למזוודה, מתגלגלים איתו, וכל התאים האחרים נגישים לדרכון, לכרטיסי עלייה למטוס וכל זה. מה עוד? תשמעו, בטח יש פה עוד כל מיני דברים, אבל בגדול שתדעו, זה פשוט תיק פצצה לאנשים שצריכים להסתובב הרבה עם התיק ולקחת הרבה דברים, ועדיין רוצים לשמור על מבנה קומפקטי, צמוד לגב, שבא טוב גם בנראות, יושב גבוה, קרוב לגב, לא איזה דובה, לא איזה קציצה כזאת ענקית שמושכת אתכם אחורה ומושכת אתכם למטה. במבנה מאוד מאוד נוח, כל התאים נגישים, הכל קל לתפעול, בנוי חזק, אחלה תיק. יאללה, שיהיה לכם בהצלחה ותיהנו, להתראות.